בוקר טוב לדוקטור אביבה וינטר, חוקרת תרבות ואומנות. בוקר טוב. הזמנו אותך לכאן בגלל איזושהי כתבה שאני ראיתי, ואמרנו שגם נרחיב את זה, שהתפרסם במגזין שנקרא כבוד האדם, יצירה של אלכסנדר גירימיסקי, היהודייה עם התפוזים. יצירה עם סיפור מאוד מעניין, שכמו הרבה יצירות אומנות בתקופת מלחמת העולם השנייה, בשלב מסוים פשוט נעלמו עקבותיה. נכון. ומה היה שם? אז קודם כל לגבי הציור הזה שאתם רואים כאן, זה ציור של אומן פולני בשם אלכסנדר גירימיסקי, והוא צייר את זה בכלל בסוף המאה ה-19, וכמו הרבה יצירות, יצירה מתגלגלת בין כל מיני ידיים. אז ככה, בקצרה, הסיפור הוא שזה, הוא מסר אותו בעצם לחברו, נתן אותו במתנה לחבר שלו. החבר שלו באיזשהו שלב נפטר, אחרי שהחבר הזה נפטר, זה עבר לידיים של החתן, של החבר הזה, ובאיזשהו שלב החתן הזה היה צריך כסף, הוא לקח את העבודה הזאת ומכר אותה במחירה פומבית. במחירה הפומבית, המוזיאון הלאומי בוורשה רכשו את היצירה, וכך היה, וזה הוצג במוזיאון הלאומי. היצירה הזאת היא חלק מסדרה של האומן הזה, שצייר נשים יהודיות, ואז פרצה מלחמת העולם השנייה. במלחמת העולם השנייה, הנאצים, כחלק מביזה שיטתית, שתכף אני אשמח לספר על זה בהרחבה, בעצם הגיעו לכל הארצות שהם כבשו, והתחילו לבזוז, לשדוד ולהחרים באופן שיטתי יצירות תרבות ואומנות, חפצי יודאיקה גם, ספרים, רכוש כמובן, זה מה שיותר מוכר, אבל צריך לדעת שבאופן מכוון גם באו לבזוז יצירות תרבות ואומנות, ופשוט גנבו את היצירה הזו מהמוזיאון. ככל הנראה זה היה בשלב יחסית מאוחר של המלחמה ב-1944, ומאז נעלמו עקבותיה של היצירה. עכשיו, איך אני יודעת לספר את הסיפור הזה ואיך קראת על זה? כי פתאום, ב-2011, פתאום היצירה צצה משום מקום. הייתה איזושהי מכירה פומבית בגרמניה בכלל, באיזושהי עיירה קטנה בגרמניה, מכירה פומבית. עכשיו, מקובל, כאשר אתה עומד למכור יצירה, אתה רוצה לברר עליה, לברר על האותנטיות שלה, על הערך שלה. מכיוון שמדובר בצער פולני, החליטו לשלוח את זה לוועדה של מומחים בשלזיה, בפולין. אגב, זה ציור מדהים בעיניי. כן, אז זה באמת הציור, זה, כמו שאמרתי, זה חלק מסדרה, זה ממש מתעד דמות של אישה יהודייה, גלותית, מבוגרת, סוחרת, עם סל של תפוזים, וברקע אפשר לראות ככה באופן קצת מאורפל את הבניינים של ורשה. באמת זאת נחשבה יצירה ממש בהגדרה של הפולנים ואז יצירת מופת. וזה מה שמדהים, שהיא פשוט נעלמה. עכשיו, איך היא נחשפה? מה שהתחלתי לספר זה שפתאום זה צץ במחירה פומבית. מכיוון שהם שלחו את זה לוועדת מומחים בפולין, הם התחילו לברר. עכשיו, מה שהם גילו, שזה דומה ממש אחד לאחד לעבודה של אישה, אותה אישה, עם סל של לימונים, הוא יצר סדרה. אמרו, בוודאי שאם זה נראה אחד לאחד, בוודאי שזאת היצירה העבודה. וכך היה, והם פנו למשרד התרבות הפולני ולתובע הפולני, ודרשו את היצירה חזרה, וכך היצירה בעצם חזרה לפולניה, והיום היא מוצגת במוזיאון הלאומי, היא חזרה להיות מוצגת במוזיאון, ובעצם נעשה כאן צדק היסטורי. לדעת להגיד לנו כמה יצירות ישנן היום שלא יודעים מה עלה בגורלן? כן, מדובר על עשרות אלפי יצירות שאנחנו לא יודעים מה עלה בגורלם. אם אנחנו מדברים על הערך המשוער שלהם, מדברים על ערך כמובן משוער של מיליארד דולר, כלומר, זה סכום פשוט עצום של יצירות שעד היום לא יודעים למי הם שייכות, או לחילופין, אין בעצם את היורשים, כן, את הצאצאים של אותם אנשים ושל נספים בשואה, לא יודעים, הם בעצמם לא יודעים לדרוש ולתבוע את זה חזרה. איך יודעים את מספר היצירות? זאת אומרת, מי דורש אותם? אני אסביר. מה שקרה זה שבזמן מלחמת העולם השנייה, אפשר ללכת טיפה אחורה, בזמן מלחמת העולם השנייה, בעצם הנאצים באופן ממש שיטתי, הם הקימו יחידות מיוחדות שנקראות היחידות להגנת האומנות, כן, קצת אבסורדי, הגנת האומנות, כשהמטרה, שלוש יחידות, כשהמטרה הייתה לבזוז באופן שיטתי את כל יצירות האומנות מכל המוזיאונים והגלריות וגם מבתים פרטיים, שאז באמת מדובר ביהודים העשירים. צריך לזכור שהיהודים היו אנשי תרבות, אנשי רוח, היו מאוד מאוד עשירים, והם החזיקו בידיים שלהם המון יצירות אומנות בעלות ערך. אני אגיד יותר מזה, הרבה מאוד מהיהודים בעצמם היו פטרונים של האומנים והזמינו מהם דיוקנות ויצירות, עד כדי כך. והגרמנים תיעדו בעצם את כל זה? והגרמנים כמובן תיעדו ורשמו, והיו להם את כל הפרטים מראש, ואז כשהתחילה המלחמה, הם עברו מדינה-מדינה,
ובאופן שיטתי נכנסו למוזיאונים ולבתים של היהודים העשירים, והתחילו, פשוט הורידו, ממש ככה, פיזית, הורידו מהקירות את היצירות, וגנבו אותם, ממרזו אותם בארגזים, והתחילו לשנע אותם לכיוון גרמניה. מה שמעניין הוא, בגלל שמדובר בכמות כל כך גדולה, הערכה היא שמדובר ב-20% מכל יצירות האומנות באירופה שהם הצליחו לשלוט ולבזוז, וב-33% מהיצירות שהיו בידיים פרטיות, שזה בעיקר יהודים, הם בעצם באיזשהו שלב היו צריכים להחביא אותם ברחבי, הם החביאו אותם במכורות מלח ובכל מיני כנסיות, עד שלאט לאט, כן, המטרה הייתה להוביל את זה לגרמניה. דוקטור אביבה וינטר, מעניין מאוד, אני כבר מזמינה אותך ליום השואה, אל תקבעי שום דבר אחר. בוודאי, בוודאי, שמרתי. יעל שבח, קובי בורנשטיין, תודה רבה גם לכם.